השעה לא 8 בערב. נדב חלילי, שיר שלי, אנחנו נחליט או לאלבום של בן אל או לשלי, מה שיותר יתאים. תרגישו חופשי, זה הזמן לקבל במה, ובלי זה קמפיינים, בואו פשוט תשלחו. אם אתם רוצים שזה לשלוח לעומרי לא מצאתי. באינסטוש, מה אתה אבל? מה? אני לא יודע, שעוד הייתה ישן על הרצפה. מי ישן על הרצפה? מה אתה מפגר? אני אומר לך בשידה. אין. חשב נולד. זה פה, מה אתה סתור? אהלן חברים של רון, מה נשמע, איך אתם מרגישים? הכל בסדר? בסדר. בסדר, אדוני. אנחנו משארים אותם, שיסגור את זה כבר. תבואו לאן? קאט גייזר. מה זה אנווי? תודה מלך. רוצה להציג את השירים שלו, או את הביטים שלו, את היצירות שלו. שואלים שעה פה אם יש שיתוף פעולה עם טייגה. בן אל, יש לך שיתוף פעולה עם טייגה? עם נאמה? הוא עושה לנו ככה. אז תבין מזה מה שאתה צריך להבין מזה. מה אתה חושב? לא חושב. לא חושב. נהייתם עומר אדם? כן, נהיינו כולנו ביחד עומר אדם. אמרתי, מני, אנחנו לא יודעים, אין לנו מושג אם יש לו שיתוף פעולה עם טייגה. תשמע, אני רעב. אני רעב, אין לי זמן להזמין אוכל. בסדר, בדרך, אתה תעצור לך בדרייב-ת'רו. תגיד להם, שלום, רוצה קמבו, שממבו, בשייק שק, שאתה אוכל בשייק שק. נכון? מה, שולחים משהו או מה זה? אני רוצה להיכנס לאינסטגרם מהמחשב. שולחים שירים? כן. שלחו משהו? בטח. מכיר את משהו. מה בן אל עושה אצלך על האש? יש לי שיר שמתאים לבן אל. יאללה, רוני, לשלוח ל-69, עומרי 69 סגל. אוקיי, יש לו וי כחול באינסטגרם, לשלוח לשם. הנה, עדי, הוא אישר אותך, כל זה, שלחו בקשה, פרופיל זה, אולי עדיף שתפתח כבר וזהו. ואז אני מת לשמוע שיר שלכם ביחד. יש בינתיים 2 שהקלטנו. הוא לא מאפשר באינסטגרם, כן, כי הוא סנוב. אני אדבר איתו, עומרי, תפסיק להיות סנוב. לא רוצה. אבל די, נו, אל תהיה סנוב. די. אני לא אוהב שאנשים סתם באינסטגרם. לא לכלכת על 69 בכלל, לכלכתי על כולם, אחי. לא נראה לי קיים בן אדם שלא לכלכתי. אין דבר כזה. רון חייב ללכלך ואז הוא חי. נכון. למה עזבת את סטטיק? לא עזבתי, הוא החזיר לי את הטושים, מאז חזרנו לדבר. אני כבר יכול לעשות כותרות במחברת עם מרקר צהוב זוהר. בוא נראה מה שלחו. יאללה. אחלה רון, אחלה אוזר. חשבת למצוא עבודה? חשבתי, ובן אל נתן לי לנקות לו את הבריכה פה, וזה אחלה כסף. חבר'ה, אתם לא יודעים מי אני? כדאי לכם, תנסו. מה עם דני? אני מעדיף מעדן הגולן. אתה אגדה, אני יודע. חבר'ה, אנחנו נהיה נורא אמיתיים. אם זה לא לעניין, לא להיפגע. כן, אנחנו נגיד לכם אם זה אנחנו לא מתאים, לא רוצים מתאים. לפגוע באף אחד, בסדר? גם ניתן לכם אבל מעריכים את טיפים אם זה ההזדמנות, לא... מעריכים אתכם על זה שאתם שולחים. אבל אם זה לא מתאים, אנחנו עושים קאט וממשיכים הלאה. לא להיפגע. אחרי אתם כל מבינים? הלכלוכים, אין פה- מה לא עושים בשביל לחזור להיות ביחד? האמת, עלית עליי במדויק. גם שלחתי לבן אל את זה בהודעה. בן אל, אני משחק את כאילו אני עכשיו מדבר איתך וזה, בסדר? אני צריך לעלות בחזרה. אז זה מאוד חשוב. אפשר לשלוח רק מילים. רק מילים זה, אנחנו לא נוכל פשוט עכשיו להקריא את זה וכאלה עניינים. אפשר לשלוח רק מילים, אני לא יודע אם זה, כי אנחנו די כותבים פה וזה, אבל אפשר. מה אתה חושב על אורן להב? אני לא חושב עליו. גם המקומות הם נורא מוגבלים באלבום, האלבום כמעט גמור. חידוש לדובי גל חייב? לא, לא חייב. יש דובי גל, מי שאוהב דובי גל, שישמע את מה דובי זה, למה גל. אני לא... עדיין עושה 200,000 צפיות כל חודש אורגני, לא ראיתי חיות כאלה. תמשיכו, יש דובי גל. וואלה, למה עושה לך איש צוות ואצלי זה תקוע? מה זה איש צוות? על מה הוא מדבר? הפחיד אותי להוריד את כל הדברים האלה. What you mean? I'm a dream. Motherfuckers, I come and clean. Fuck that bitch, I want help. What you
מה אני שומע? אור הבוקר, זה מה קרה לזה אור הבוקר. להתקון אני לא עושים תודה על שום דבר שנגרם בזכותה. גם אם עוד אלף אנשים יישארו עם אותה דעה זה לא משנה. נחשים רק לא חושים ואותי זה לא מפתה. אני מת על זה, מת על זה. כאן מאיר עד אור הבוקר, סתם אני עובד. יש לי רכבת עוד 3 שעות בערך ואותי זה קצת מבאס ואותה זה לא מספק. זה נשמע שיר. וזה לא משנה שאני לא יפה. נגיד לך, זה נשמע שיר שלך, של האיש ששלח את זה, זה שיר כן. שלך, שאתה זה... סטייל. לא לשלוח שירים שאתם רוצים להוציא, תוציאו, כן. אתם רוצים להשמיע, סבבה, אין בעיה, נעשה לכם סגל גם קוראים לו. סגי סגל. סגי סגל, אין מצב קודם כל, שזה אתה אתה. חייב לקרוא לעצמך סגי סגל, זה שם חסר. סגי סגל זה אתה? אם זה אתה, אתה נדיר. סגי סגל. אבל... סגי סגל! סגי סגל, אחי. God סגי סגל, damn. תוציא את הדברים שאתה עושה לעצמך, אתה לא תן צריך אישורים בראש. מאנשים. הנה, אני מגיב לך. תן בראש, סגי סגל, ותקרא לעצמך סגי סגל. אתם אנשים מוזרים. זה, פגשתי אותך, אבל התבקשתי לבייש תמונה רון אשר. למה לא להתבייש? אני לא נושך. אני להפך, אני יותר זורם ממכם. ישר שאתם תביאו את המצלמה, אני אגיד, אני אזרים אתכם לתמונה. הכל פרש. שימו את בן אל מקדימה, אין מקום לה. בסדר לה. הייתי חייב. אין מקום לבית שלי. יו, אח שלי, יש לי 2 שירים. לא לשלוח לי שיש לכם 2 שירים, תשלחו לי את השירים. כן, חבר'ה, לשלוח את השיר ישר, שנפתח, לא עכשיו כן, את לא לשלוח הקדמה, הודעה, בלי יש מבוא. אנחנו מחכים לשירים, אז לא... כן, שלחו פשוט השירים. כן, ואם אפשר, הנה, כל מיני כאלה, הנה, אני אתן סיינים, לכם. לשלוח, זה, עם סיסמאות, בלי תאשר. דברים כאלה. תשלחו את פשוט הקובץ. לשלוח בווי טרנספר או בדרופבוקס. עדיף דרופבוקס. הנה. לא נראה לי שבן אל אי פעם שמע את הדיס הזה, להגיד לכם את האמת. אז זה לא כזה, שהייתי אצלו בבית, הוא לא הכיר 90% מהשירים שלי. הוא מאלה, הוא סנוב, אל תראו אותו ככה. או הוא סנוב, אל תראו אותו ככה. חס וחלילה, חס וחלילה. או בדרופבוקס. אילי, מזל או טוב. בווי חבר'ה, טרנספר. תגידו מזל טוב לאילי, יש לו יום הולדת. מזל טוב, אילי! הגברי, הגבר, יא נשמה. מה קורה פה? יש מכות. What is this? חזרתם לדבר? לא. זה חיברו לא. את זה זה בפילטר. כאילו מישהו פילטר הוציא בן שיר. אל, פילטר מוצאים? אני ופילטר... אני לא מדבר עם רון. אל תקרב אליי, מה אתה מתקרב? סלח. לא מדבר. אתם רואים, אני לא אצלו בטלפון. אנחנו לא מדברים. סתם יושבים ביחד, כי אנחנו לא רוצים לדבר עם אחד. אין עליך, נכון? בגלל זה אנחנו... זה. אוקיי, בוא נראה. הופה, יש פה מישהו רציני. איך נס וסטילה בעיניי מדהימים. מה קרה פתאום? אל תשאלו. מה, השלמתם? לא. אי אפשר לשמוע ככה בלי להוריד? נו, אז תורד, יאללה, נו, מה, כבר נהיה יותר מדי קטנונים, אחי, יאללה. אולי תבואו, נגיד להם, תבואו לפה לנגן את זה. יאללה. תבוא לפה תנגן את זה. תגביר. זה שירים או ביטים? לא יודע, אמרתי להם לשלוח הכל, רעיונות, דברים. זה ביטים נראה לי כל זה. אוקיי, בוא נראה עוד ביט. מה קרה שם עוד? היה שם פה איזה. עומרי, רון הזבל לא קורא תגובות, אז היא באה לפה. אוקיי. אל תגיד לי את זה, אבל, אוקיי. שאני לא אדע. זה פה זה אקסקלוסיבי, פה אנחנו קוראים תגובות, הצוות. אני רק קודם לך שמה? אחלה רון, אחד הטובים, אסור שיפרוש. למה פרשת, רון? היה לי חוג, אז לא יכלתי לבוא. מעייף אותי, ההורדות האלה והאישורים, חבר'ה, כל זה, אני רוצה פשוט מה עם ג'אבי? אחלה ג'אבי, ג'אבי האם נמצא אצל שלי 60 בלייב, מי שרוצה, האם שלי להביא ג'אבי ג'אבי. אצלו באינסטגרם. עומרי, זה ורס, לא. אני גם פה, למה אתה נראה אצלך? אני מנסה. אתם מוצאים שיר ביחד? אתם צריכים לחכות ולדעת, אני לא יכול לגלות. מה זה שאלות? בן אל יעלוף, יעללוף. בן אל אפשר ברכה ליום הולדת, פליז מעריץ נועם כץ. תגיד לנועם כץ מזל טוב. תגיד נועם כץ מזל טוב, נועם כץ, הנה יש לך מהצד נועם כץ, שלא תגיד שלא אמרנו נועם כץ, יא גבר מזל טוב, נועם כץ. אנשים פשוט רוצים שנשמיע את השירים שלהם, אבל לא. חבר'ה, תשלחו שירים שאתם רוצים, אתם כותבים... לא שירים שיצאו, לא שירים שאתם רוצים שיצאו. לשיר. אולי אצלי מוזר, אומרת אתה מגזים, היא לא בגלל שנינו ועוד משהו להסתיר. יפה מאוד.
אהבתי. אתם שולחים אבל שירים חיים שלנו, אנחנו מעריכים את זה שאתם רוצים שזה, אנחנו מדברים על שירים שאתם רוצים שמישהו אחר יבצע, שירים שכתבתם, שירים שכאלה. כן. אני חד הורית ל4, חבר'ה, מי שיכול להיכנס למזל פה שרושמת בקשה, מזל הייתה אם חד הורית ל4, מבקשת עזרה לחג, לא להתעלם בבקשה, תודה. מה זה? איך הוא שלח ככה? מה זה אומר? sign in with Apple Eid. חזק. אז תיכנס עם האפל איד. מה זה אפל איד עכשיו? בן וג'דנבאום? מה זה השם הזה, אחי? סקיצה. אם תרשום את השם שלך בעברית ואתה יודע לאיית את השם שלך, מה שאתה רוצה. או, אדיר קולונה שלח כמו שצריך. לא אמרת ואמרתי, אתה ובן-אל קופי, אנחנו את האמת, כן. נהריה. כן. איפה נעלמה MC שירי? באמת, איפה נעלמה MC שירי? שאלה טובה. אולי נקרא לי MC בן. MC בן. השם אדיר קולונה. החוף לוהט, כוסות באוויר, גלים נשברים, ואני מחפש רק להרגיש. השמש בוערת, אבל לא אכפת לי, כי כל מה שבא לי זה להיות איתך פה על הבר. זה חמוץ מתוק, קוקטייל על החוף, נשיקות של שמש רוקדים בלי סוף. זה חמוץ מתוק, קיץ משוגע, והלב פתוח, בואי נשתגע. רוח קלה מביאה איתה חיוך, אנשים רוקדים ואני נמס מאחור, כל לגימה כמו גל מתוק, ואת כאן איתי עושה לי חשק לאור. זה חמוץ מתוק, קוקטייל על החוף, נשיקות של שמש רוקדים בלי סוף. זה חמוץ מתוק, קיץ משוגע, והלב פתוח, בואי נשתגע. מיכל עם משלוח לעומרי 69 סגל, עומרי 69 סגל באינסטגרם. לילה יורד, שלח לנו גאון. מישהו שלח לי שיר מהיין. אני גם מנוי לאתר. חמוץ מתוק באוויר ואני צולב. שתיים, מעניין. נשמע טוב. מישהו פשוט שלח לי שיר מ-AI, גאון. את יודעת. בואו נראה את השיר שה-AI עשה. מילים ולחן אלן אייברסון. AI. מילים ולחן AI. יפה שלי בוקר טוב, זה אני ואת לבד. לקחתי חופש מהעבודה, שמתי גם את הבדלתים בצד. חזק! ואת זוכרת איך הכרנו אי שם בחוף הים, את צחקת אני חייכתי. גאון אבל שהוא שלח לי מ-AI, תגיד לי איזה ילדים גאונים. לאן המחשב מגיע היום? יש פה שיר מה, של זה בן אדם. what the fuck? כאילו, לאן ה-AI יגיע? לאן ה-AI? וואו, זה היה קטע חזק. זה אבל מטורף. גאון שעשית את זה, פשוט הוא אמר, טוב, אני אקח את ההזדמנות, אני אתן ל-AI. שלי ברוך אומרת, תשלח לה הודעה בפרטי מעצבת בגדים, היא מעוניינת לעצב לך בגדים. אני אוהב בגדים. אני יודע שאתה אוהב בגדים, בגלל זה הקראתי את ההודעה. איפה היא? שלי ברוך אמרה, תשלח לה הודעה בפרטי, פה. איפה אני נמצא אותה? תגיד לי. שלי ברוך. איפה זה היה? זה היה אצלי. איפה חזק שלי מאוד, ברוך? חזק מאוד. הנה, שלי ברוך. ברוק? בן-אל, תשלח לי הודעה בפרטי, אני מייצרת מעצבת בגדים. ברוך. ברוק, קיבל. שלי ברוך. תשלח לי באינסטגרם. שלחי לו באינסטגרם. הוא יענה לך. מה קורה איתכם? וואלה, בסדר, ברוך השם. הנה בישו, בישו קומה, תותח. אח שלנו בישו. וואו. אמא על בן-אל. בואנה, אתה תופס, אתה, תראה מה זה. איפה? תעשה. איפה? איפה? זה עולה, אני לא יודע זה, אבל היה פה. איך הוא, איפה? איפה? מה העיניים? אני כל רוצה לראות. איפה הוא בא פתאום, הוא נהיה עוז זהבי, יש לך משהו עצוב בעיניים. שמאיפה? יש לך חסרות. מה שכסף עושה, איזה כסף? שילמת לי? איזה שקט, שילמת לי? מה אתה עושה? למה שילמת לי כסף, בגלל זה אני פה? איזה חמור אתה, יא לא מתבייש?
חבר'ה, אנחנו צריכים אווירה. אתם לא בריב? אנחנו בריב. רון פעם לא אהבת אותו. פעם. פעם. הוא עדיין לא אוהב. עכשיו אנחנו בריב. Y me pide que le cante. מה זה? זה יונות זה מה שעשינו. מה פה אלגנטי? Y me pide que le cante, se deja ver. Mejor que esa muñeca y no le mate. Dale un gamba live. Que estoy adelante, la hace romper. Ajla, Luis. Muy elegante, le doy placer. Y me pide que le cante, se deja ver. Mejor que esa muñeca y no le mate. Le gusta que estoy adelante, la hace romper. Agresivo y elegante, le doy placer. La noche está lluviosa, pero mami no hay excusa. Lo hacemos recíproco, pero conmigo abusa. Te traigo para la sesión, siempre te vuelve mi musa. Prendemos la sativa, si no te rehusas. Y puede parecer que solo quiero llevarte a la casa al hotel, pero te doy la nota que te da para toser. Vallaco como yo ya no vuelve a nacer. Y me pide que le cante y se deja ver. Mejor que esa muñeca y no es de matar. Le gusta que estoy adelante y la hace romper. Agresivo y elegante, le doy placer. Y me pide que le cante y se deja ver. Me busqué esa muñeca y no es matar. Le gusta que estoy adelante y la hace romper. Agresivo y elegante, le doy placer. Cuando quieras te detono. Dime pa' comerte el Donkey Dono. Contigo y un על 650. בואנה, בן-אלי החלש, אתה רק על 330. תשמע כפרה. יש דלא? למה לסגור? למה לסגור? למה שנסגור? אנחנו ביחד על 1,000, ועם עומרי אנחנו על 1,026. יש פה 26, תכבד את ה-26. מה קורה עם אלגנטי, סיליה וויר? וואו. זה בלאגן הולך בארץ, אחי? כן. אתה לא רואה חדשות פה, אה? לא, לא רוצה לראות. כל היום על החדשות. בלאגן. מה קורה? היה טיל בתל אביב. עכשיו? מה? בבוקר. לא, בבוקר היה אזעקות בתל אביב, לא היה טיל בתל אביב. אבל עכשיו דיברנו טיל עם בתל אביב. ויקו, משהו בסדר שם, לא היה משהו. אתה רואה איך אנשים רואים חצאי חדשות, היה טיל בתל אביב, היה אזעקה, לא היה טיל בתל אביב. אבל הגיע לחיפה. חיפה טירוף הבנתי, מה שהיה. 6:30 בן-אל, מאיפה הייתה החולצה? אזעקה ברמת גן. והיה טיל. מעוז תפר לו. מכירים את מעוז תפר לו, זה איטלקי, מעוז תפר אני לו. רואה שאתה עוקף אותך בזה של החברים. מה זה משנה, אחי? איפה? אני לא, ב-42. ב-42. עזוב, תכף. חבר'ה, פה תנו לבן-אל כבר קצת לייקים, הוא לא יתאזן. זה בסייריה וויר. תנו לו, 44. מה קורה? חבר'ה, תעלו פה תראה איך אני עוקף אותך. תעלו פה זכרת, אבל... מה זה אומר, אבל? אין לי לא מושג. יודע, זה. אני רק רוצה להיות מעליו. אחי, אני אני רק רוצה להיות... אבל חיים שלי, אני ב-622, אתה מה, ב-600-409, אחי, אבל מה? אח שלי, אתה עושה כל יש דרג וזרג, אחי, אין פה. הנה הוא ואני ב-400. מה זה ה-15? לא, מה זה אני נוסע. 15.7? הוא על 51 לבבות כאלה ואני על 44. והוא כל היום פותח לייבים ואני מה פתחתי? אני לא פתחתי כלום, מה זה קשור? מה זה קשור? כל היום בתחרות, אתה מבין? כל היום התחרות. בגלל זה עכשיו אתם תיתנו לי עוד לב, תצטרפו לקבוצה שלי, אין מה לעשות. כל היום תחרות. סריה וויר. בזמן שאתה מקבל אחד אני... היה אזעקה באילת עכשיו. וואט? הנה, הגיעו לאילת? הנה בבקשה, 45. מה ישראל? איך הגיעו לאילת? 6 אחי. הנה, היא עשתה לך עכשיו עוקב, אפשרות לשלוח, אין 45. אפשרות לשלוח לך הודעה בפרטי, עשתה לך עוקב. למה אפשר? אולי בגלל ש... עשיתי לו, אבל אין לי אפשרות לשלוח לו הודעה בפרטי. בגלל זה אני לא מקבל הודעות כבר? אתה מבין? תראה אתה מבין, הזומם. מה זה? איפה כל ההודעות שלי? בגלל זה איפה כל היפות שולחות לי כל היום. נו, בוא'נה. ב-46, היידה בן-אל. אני תנו לו כבר. ב-52, כפרה, אין איזה. אבל לא יש לו פה קצב מהיר. בסדר, קצב קדימה, מהיר. חבר'ה, אני תנו לא פה מבקש. קצב אתם מבקשים, מהיר. אני לא ביקשתי מבקש. כלום, אני רק אני אומר... בשבילו, תנו לו לייק פה. אל תזכן. תנו לו לייק פה. אל תזכן אתה גם כן. בן-אל, אתה זמר טוב, רושם לנו ליה מירו. תודה לי, ים חיים של אבא. מאיפה הוא בא פתאום? מהבית הוא הגיע. הבנתם מאיפה רון בא פתאום. לא, אני בלייב אצלי, אחי, אני פה. זה, אתה יודע. תגיד לבן-אל להגיד לואיס בסלסול. לואיס! בואנה, זה מטורף, היית מבקש $1,000,000, מה אתה עושה? מה אתה מבקש סלסולים? מה עם חנה מיכאלי? מי זאת חנה מיכאלי? ראפ טאלנט ישראל. מה אתם חושבים על אמינם? אחלה אמינם, חבר שלנו מהגן. אני אראה את הפרק. הוא חייב לברוח, סריאווי. אליגנטי, טיפי פפי. רון, תגיד היי רוני. היי רוני. שכולם אומרים שהזדקנתי? הזדקנת, בן-אל.
מה חשבת? תישאר צעיר לנצח? אני לא מבין. מה אתה? אחלה שמש לך. גם לך, רון. מה מזה? לבן אלה שרשרת פנינים, פנינות. אני לא עונה לאינסטגרמים מוזרים. יש פה יותר מדי אנשים ששולחים לי דברים מוזרים, אני לא פותח את זה פה. מה אתה חושב? בן אל, מה אתה חושב על ביגי? מה אתה חושב על ביגי? הופה, שמו לי כובע. שמו לך כובע. אתה אוהב את ביגי? ביגי מת. הוא לא יפה. הוא נפטר. לא. ביגי כבר לא... אמא לעונים, עונים. אתם הולכים לשי? מי זה שי? אנחנו הולכים לשי? מי זה שי? האם זה נכון שלבן אל יש דירה במגדלי יו? לא, יש במגדלי הם. מה בן אל חושב על עומר אדם? הוא אוהב אותו? מה זה, הם חברים? מה יש לאנשים מהדירה שלי? לא הבנתי. אני מושג. גולן! זה לא הבחור ששר על כביש החוף. לא. הוא שר על כביש החוף, לא על כביש החוף. חבר שלך הגיע. מי? מי? הנה מודי. הנה מודי שלנו. מודי שלי. זה שבוע עכשיו? 700. בוא'נה, אחי, זה כבר שיאים, אתה רק ב-300. אחי, מה יש? דרג ויש זרג, אחי, מה... כולם עברו אליך. יש את הדרג ב-53 אם אני מורח. יש זרג. התעוררתי וזמן הוא רק חולף, אני נפלתי עמוק, לא הבנתי כבר לאן אני הולך, רציתי מקלט לברוח, לשכוח הכל לנוח, חיפשתי במי לפתוח, ולא מצאתי כלום, אני סך הכל אדם בתוך יקום, בלילות הלא נרדם, זה בא אליי בבום, מחשבות מפה ושם, אני רוצה לקום, כי רק נפלתי ונפל. רגע, לא. מה אתה עושה? טוב מאוד. יצאתי לרוץ קצת, להעלים את המחשבות, יצאתי בחוץ שוב, להרגיש את החובות, כי בזמן האחרון זה רק אני, עם ים של חרדות ולא זמני, פסיכולוגים יחשבות מלא מני, אני מחפש רק שקט, ולא מצאתי כלום, אני סך הכל אדם בתוך יקום, בלילות הלא נרדם, זה בא אליי בבום, מחשבות מפה ושם, אני רק רוצה לקום, רק נפלתי ונפל, חלמתי רחוק. מה זה השיר היפה הזה? מה זה, אורי? מה אתה רוצה לעשות עם השיר הזה? זה שיר שאתה רוצה להשמיע, או זה שיר איפה הוא? אצלך בלייב? מאיפה הוא בא? תגיד, לא יצאת את הנחש? דוננפלד! לא, לא, זה... גם לא את הארנב. הנה, דונלד. לא, זה הבחור נראה לי. זה? מי זה? שו! מה? תראה את ה... יואו, איזה איגואנה ענקית! ברכה. איזה איגואנה ברכה. אמרתי לך, יש פה דינוזאורים, יא מניאק. מה אתה... מה זה? זה הבחור, רון. איך קוראים לו? זה אלי שלום, זה שיר לבן אל. זה שיר מהמם. אחי, זה שיר מהמם. רגע, איפה זה שיר מהמם. הפאוט שלי? זה באמת שיר מהמם. תגיד לו שישלח ערוצים. תשלח ערוצים ומילים. שלום. אם היא שמעה טוב, לא? אלי שלום, חדד. שלח מילים וערוצים. שיר קסום ביופיו. באמת מהמם. מה זה אלי שלום? אלי שלום? זה השם? אלי שלום? אלי שלום חדד, או אלי שלום. אלי שלום, לא, נראה לי, בן אדם שכותב בדוק קוראים לו אלי שלום. שם יפה. אלי שלום. עליי, שולח מילים וערוצים, לא ערוצים, תשלח את האינסטרומנט על נורית גיא. כן, ביט מספיק. בשבת נקבלה. יאללה חבר'ה, זה ההזדמנות שלכם
לשלוח, מי שרוצה להיות באלבום של בן אל, מי שרוצה להיות באלבום שלי, זה הזמן שלכם. כבר לקחנו פה 2 שירים, אני לקחתי 1 לאלבום שלי, בן אל לקח 1 לאלבום שלו, וזה, תשמעו. מה אני עושה שם? בן אל עושה לי מסאז'. אתם הולכים לשי המויאל? מי זה שי המויאל? אחלה שייצ'וק. מי זה זה? המעצב, מישהו מפה? נכון? לא, לא, לא. הוא לא, הוא יש לו אומנות, לא? רון, תעמוד לידו, אני רוצה לראות אם אתה יותר גבוה. מה, אתה עושה צחוק? באמת אתה טוויל. אבל אני אבל יותר. אתה יותר גבוה ממני גם? כן, יותר גבוה, מה, אתה 90, לא? כמה אתה? 90? אני 88. אתה 98? 88. 88? 88? זין שלי! מה, כזה גבוה? לא, אתה יותר. 89. לא, אתה 90 עגול. אני אומר לך. אני קולט יותר גבוה ממני. אבל לא לומד זקוף, אם אני לומד זקוף, אני ככה. כן, אני קולט, אני באף שלך. אני לא ככה תמיד. בסטלה, אבל... כן, אבל... בסטלה, הלוואי והייתי בסטלה. הלוואי, צריך סטלה בחיים. אם אני אשתתף בעוד שירים באלבום של ויק, זה עומרי מחליט, עומרי הוא המפיק של האלבום של ויק. ברור שכן, מה זה שאלות? אם צריך ממני, אני בא ויורק. רון, מה עם קייסי? עברה ללוס אנג'לס, הבנתי. קייסי עוברת למיאמי. היא עוברת למיאמי מלוס גם אנג'לס? ב-LA. קיבלת כובע. מי? בקשר עם אשתי. בן אל צריך לשיר מזרחית? בחיים לא. לא ניתן לו. אבל מה הוא שר? פופ מזרחי. כן, אבל הוא לא שר... לא, אני לא יודע. לא משנה כמה הוא יזיין את המוח, אני לא אתן לו בחיים להגיד מזרחי. אתה יודע למה? כי הוא לא מבצע מזרחית. הוא לא מבצע מזרחית, אחי. סלסולים לא הופך כל דבר למזרחית, אחי. מה יש לך? אוקיי, אז מה הז'אנר? המנגן. ראפ? לא. פופ R&B, אחי. פופ R&B. מה זה? חייב להכניס. אין מזרחי, פופ R&B. מה? פופ R&B, אחי. מה מזרחי בזה? סימבה, מה הוא... רביד ביקש ברכה לבר מצווה. ברכה, מזל טוב. מודי אמר לך משהו גם פה. מה אמר? מודי, מה אמר מודי? איפה מודי שלנו? איזה מודי? שים שיר ביוטיוב, אנחנו לא יכולים, אנחנו גם באינסטגרם פה, ועומרי יקבל סטירייק. שלחתי ל-69, חייב להשמיע. שים לו, מה יש לך? איפה שלחת? איך קוראים לך? רוני מה? רוני מנה. אין פה רוני, אין לנו בהודעות רוני. אולי הוא בריקווסט, עומרי לא פותח ריקווסט, נו, עומרי לא פותח ריקווסט, הוא כן פתח ריקווסט. פתחתי, פתחתי. אולי הוא הגיע... איך קוראים לך? איפה... אלייך פעם מי יותר טוב בכדורסל? זה אני, גם בן אל יגיד שזה אני. תראה דבר קובוי. הוא מנגן... לא, ניסו לשים את זה עליך, זה... מה עם שרק? אתה מוציא איתו שירים? הוצאתי. לה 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 מאיפה החולצה של בן אל? ממעוז תפרלו. ממעוז תפרלו. מעוז תפרלו. הוא מעצב ישראלי, איטלקי, חבל על איזה הזמן. בחור מצחיק. מאור תפרלו, אתה מכיר את מאור תפרלו? ואת לי ריסקת הלב, העצב הזה לא בורח, וכל מה שנשאר זה כן. נה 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 נה. מוזיקאים, לב, אה? לב! לב ולב. החולצה שלי? אני מלוקרום. אהבתי. כל הכבוד לכם. ביום אביב בעיר וצח אותך אני זוכר רון, תלך לאח הגדול, לא, לא. כבר מאז לא בשביל. היטב ידעתי שלא עבר עמרי סגל אלוף, אל תגלו לו, שלא ידע. אני היית עמרי, אתה אלוף. מבטני בכל יום וכל ליל יפה. תעשה עליי קטע באטל. יוני, איפה שלחת? אני לא רואה על מה... לא יודע. יכול להיות שאני לא מקבל חלק... נטלי סמימי אוהבת אותך ביניהם. ואני אוהב אותך הנה אוהב אותך נטלי סמימי. שחרת לי כל היום לא לשלוח לי גוגל, אישורים, אין לי כוח לזה, אני לא פותח את זה. תולמי עם לילה שחר חסון. השיר הכי טוב שלך זה גדי וי. או ווי טרנספר, זהו, די. את בדמי ברוחי ולבבי
אתה ניחוח המתוק, הפרח בגבי. מרשמלו, טראביס סקוט, מרשמלו. ניחוח המתוק. טראביס סקוט זה בדיחה, אחי. טראביס סקוט זה בדיחת אוטוטיון גרועה. די, הוא גם מפיק אדיר, אתה יודע. איזה מפיק? מפיק שירים הוא עמומים. מפיק את המוזיקה. כן, כן, תדרים של השטן, עזוב אותי. ילד גדול. נשמע, כל השירים שלו נשמעים כמו שאתה רעב והבטן עושה קולות כאלה. הוא מפיק את עצמו. בגלל זה הוא נשמע כמו בטן שעושה קולות. איך השלמתם? הוא החזיר לי את הטושים. איך שמענו? לא שמעתי. איך השלמתם? לא. אתה רואה את הריבוע בין... שלוף את הריבוע! אתה יכול להגיד היי תדהר, תגיד לה היי תדהר, היי תדהר. קנדריק או טונה, ג'יי קול. בן אל, תעשה שירים כמו פעם, זה הכי טוב שיש. מה זה רציתי כמו לכתוב פעם? לו כמו תחזרי לאמא. עכשיו בפתח. תעשה תחזרי לאמא. סגרין כזה, את הולכת... הנה, נטלי מלאכי שלחה בפרטי, לאן? לעומרי? אומרת לי... יש לי מיק משאלי. את רוצה להיות לבד, ואני... זה מילים. מבולבל בגללך. למה אמרו שיהיה איזה סופה אין כלום? זו סופה שאתה רואה, תבואי באוויר, חבר'ה, לא שלחתם כלום. יש לי עוד שירים שיאשר. צריך לאשר אותך. אז רגע. עומרי, בוא תאשר. עומרי. אני לא יודע איפה, אני לא מבין באינסטגרם במחשב. יאללה, אני 10 דקות לצא. זמן טעוב? אתה מכיר את אייל שבע? לא, אבל את אייל רעב אני מכיר. אני מכיר את אייל, לא משנה. תחזור לבטלים. לא. בוא נעשה מרחם באטל עליהם. אני ואתה, בחייאת דינק, בוא. אבל אני צריך לכתוב לך. בחייאת דינה! אני שם בפרי סטייל. שוט. הופה, שוט! יאללה, נו, רד עליי. תתחיל אתה, אני איזה... יש לו קעקוע על הצד. אתה מבין. אתה מרוויח הרבה כסף? לא. אתה יכול להלוות רון לי? מיליונר, מה יש לכם? רון מיליונר. חמוד! רון מיליונר, אתה לא רואה מי זה שולח לך? הוא תימני, הוא אמר. אלינור. תראה כמה, תראה. כפרה על אלינור. מיליונר, רון, מיליונר. מי רוצה להיות? רון מיליונר. רוניליונר, כן, מה זה? רון עוד יהיה מיליונר. אני לא רוצה, אל תאכלו לי את זה, זה לא... רון לא רוצה להיות די, תעמוס, אתה מיליונר. מלא בכסף, הוא רוצה די. להיות ביליונר, הוא לא רוצה להיות מיליונר, זה לא מתאים לו. אתה מלא בכסף, די! תביא את התמלוגים שלך, תעביר אליי. תמלוגיות. לא, איפה אתה המודרטורים מספר לי אצלי? ב100, למה אתם לא ב300? משתיקים ספמרים, חבר'ה? אני גבר נשוי, אם אפשר... למה אצלי אין די. מודורטור? בסדר? תודה. למה אצלי לא עושים גם מודורטורים? שים לי גם מודורטורים. אני לא יודע, על מי אתה לשמוע. סומך? מה, אתה תיתן סתם לאנשים מודרטורים? אתה צריך לסמוך על אנשים פה. מודי, הייתי נותן לו מודרטור, בגלל זה גם השם שלו מודי, מודי מודרטור, אתה מבין? בוא נראה. למודי הייתי נותן מודרטור. יאללה, בוא ניכנס לחבר'ה. היית נותן למודי? והמודי פה נותן בראש, אתה ומה אתה עושה מבין? מודרטור? הוא יכול להשתיק תגובות. תגובות רעות כאילו? כן. שוב פעם מעונן. אתה נותן לו סמכות, אתה מבין? אתה מאציל סמכות, אחי. אין לי בעיה לעשות סמכות. אתה מבין? יש לך פנס בגבה מדי גדולות, מה אני אעשה? זה הסארס, גם אני נתתי זה חלק פאנס. מהמחלה. איפה המודי הזה? חלק מהפאנס. שוב פעם מעונן. שוב אותו מצב, אני ואת לא עשויים להיות פתוחים מכאן, זזים מצד לצד, הראש שלי מסתובב, הכל בלגן, שוב פעם לעונה, אותו סיפור על האמת זה אף פעם לא נגמר, שוב פעם לעונה,
שוב את התופים של בן-אל. טק, טק, טק. להוריד טיפה במיל. דראם אנד בייס. אני אוהב את זה. זה טוב, שלחו את זה ל-60, ניתן את זה לוויק. ויק לינוי. זה יכול להתאים לו, לינוי. בטח היא שלחה שיר של חבר שלה. ויק, אוקיי. זה נשמע טוב. לינוי, אנחנו ניתן אהבנו. לוויק לעשות על זה ניסיון. זה נשמע מעולה. יאללה, עוד, לשלוח. אתם רושמים פה, עמרי, תאשר אנשים. רגע, אני אומר לה יאללה לשלוח בלגן, יאללה זה אני בלגן, רוצה יאללה ערוצים, בלגן, כי אני רוצה יאללה לשנות בלגן. את ההפקה. צריך לשנות שם כמה דברים בהפקה וזה יכול לעבוד. שלחי לי ערוצים של הביט ומילים בבקשה. איפה שולחים? עמרי סגל, עמרי 69 סגל באינסטגרם. לשלוח בקשה, הוא יאשר אתכם ואז תשלחו לו ב-DM. ותשלחו לי גם שאני תחזור שאני אחד אחורה, מבקש לראות אם ממנו שלחו שיביא לי אותך גם רגיל. קרדיטים, כי תגיד אנחנו להם צריכים שאתה אוהב לדעת אותם, מי. יש אנשים שהם אנשים יפים. צריך את כנראה. השמות שלכם, מי כתב, מי הלחין. תגיד להם שאתה אוהב אותם, כי אתה צריך להיפרד מהם של מהצד שלי לפחות. בר בנימין, יא גבר, כך חיים שלנו בלב, בר בנימין. את הפלאפון, באמא שלי. בר בנימין שחרר לי את הגבר. הטלפון, אני צריך ללכת. כך, מה אתה רוצה? למה אני לא רוצה? אני, יש לי צופים משלי, מה אתה גנוב אתה? ביי. ביי מותק. ביי. במשפט הזה, אבל בסוף אתה